משפחת חסון, זהו מרכז החוסן של שער הנגב. אני? חסון בכנף רגל ועד ראש. זה לא מכון כושר, זה שירות מקצועי שנותן מענה פסיכו-סוציאלי פרטני, משפחתי וקהילתי, בשגרה ובחירום. מי צריך את הפסיכו-סוציאלי הזה? הנוצות שלך? זה? לא, זה בגלל התחרות עם הכיפת ברזל, שתקפה את הקסם לפניי. מעשה הגיוני. והקפה של בוקר בממד הגיוני, וכל האפליקציות צבע אדום הגיוני. יש פה טיפול זוגי? אז אולי משהו משפחתי? וואו, זה היה מגבש. מרגש. אבא, איזה קטע לגלות שגם אתה שונא להפסיד? לא הפסדתי. המטפלת אמרה שאתה צריך לעבוד על זה. אני לא. יש לי רעיון. בואו איתי ותראו את הסדנאות הפסיכותרפיות שחוסן מפעילה ביישובים. עוד פעם התחילה עם הפסיכוטלפתיה הזאת. אמא, יישובים זה רחוק? בשער הנגב יש 11 יישובים. אימא'לה, דחליל. בואו להעביר את הקיץ קלאב עוז הכל כלול! קאט! כל הקיר מלא בחורים מהפגזות. וואו, נראה לי שיש לי פחד גבהים. אבא, אתה ינשוף. תכף תגיד שאתה מפחד מחושך. עצרו, זו סדנת נשים. לכו תראו תרגיל של צחי. מי זה צחי? צחי, ציפורים, חסונים. צוות חירום יישובי. או שתלכו למאמי. וואלה, אותה? לא מכיר. אני מוכן לשעת חירום. לא נולד הקסם שיכול על מר חסון. אמא, אבא קצת מלחיץ ככה. גוזל שלי, שער הנגב זה הבית שלנו, ואנחנו אוהבים לחיות פה.
אז לפעמים מאתגר וקשה. ומלחיץ. אבל מה שחשוב הוא שאנחנו לא לבד. יש לנו אחד את השני. לכן אנחנו דואגים לחוסן שלנו גם ברגיעה, כדי שנוכל טוב יותר לתפקד בשעת משבר. לא התרגשתי ככה מאז שקיבלתי כנפי טייס. וואו, אבא, צמחו לך מלא נוצות חדשות. זה חוסן, זה חוסן. אז לאן עכשיו? לראות עוד פרויקטים של חוסן שער הנגב. שלום, אני בובותם. אני לא יוצא! האמת, אני לא חושב שאני קצת מפחד. ואם יש אזעקה, אז מה צריך לעשות? להיכנס למרחב מוגן. ממש מגבש.